מותר לך או אסור לך לקרוא את הנייר. עכשיו תגיד, למה שאני לא אקרא את הנייר? אז אני אומר לך, מה אתה לא יודע? כשאתה קורא את הנייר, אז בעולמות העליונים, נהיה חורבן, נגיד. או בעולם הבא נהיה חורבן, או מישהו אחר בצד השני של העולם סובל בגללך, או משהו. אבל קודם כל, מה המהות של הדבר? קודם כל, בוא נבין את השכל של הדבר. השכל של הדבר, מה מבנה החשיבה שעומד מאחורי הטענה הזאת? הטענה הזאת בעצם אומרת שיש משהו גלוי, שאני מודע אליו, ושלפי השיפוטיות שלי כרגע הוא טוב או רע. עכשיו, באידיאל, מהיבט מסוים, בוא נגיד לך, נתקן, לא באידיאל מהיבט מסוים, מהיבט מסוים, באידיאל, שאם אני רואה מישהו שעושה פעולה שנראית לו בשיפוטיות מסוימת, ואני רוצה לשנות את השיפוטיות שלו, שאני אבוא אליו, ויראה לו במו עיניו, הנה תראה, זה משפיע פה ופה. ואם אתה לא רוצה פה ופה, אז אל תעשה את הפעולה. לדוגמה, אם נגיד אני לוחץ על כפתור, ואני מראה לו שהכפתור מחובר עכשיו לאיזה פצצה, אני מראה לו במו עיניו, לא אומר לו, תאמין לי שזה מפוצץ מישהו, לא, אני מראה לו, במו עיניו, בוא תראה את החורות, תראה כשאתה לוחץ, מתפוצץ, לוחץ, מתפוצץ, לוחץ, מתפוצץ, עכשיו תגיד, אתה רוצה ששם מתפוצץ? לא, אז אל תלחץ פה. ילד באידיאל, זה לבוא לבן אדם, ולהגיד לו, תקשיב, הנה, עכשיו, כשאתה עושה ככה וככה, קורה ככה וככה, שזה דרך אגב מה שאני עושה. כי אני אומר לך, כי זה דרך אגב השיטה שלי, אני אומר לך, הרי אני בדיוק אומר את אותו דבר, כי מה אני אומר לך? אני אומר לך, אתה יודע, כשאתה מדבר בצורה לא מדויקת, בעולמות העליונים קורה אסון. אבל אני לא אומר לך, תאמין לי, אני אומר לך, בוא אני אראה לך. אתה אומר, מה זה משנה איך דיברתי? מה זה משנה? אני אומר לך, לא, תראה. כשאתה מדבר בצורה כזאת וכזאת, במוח שלך אתה מבין ככה וככה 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 וככה, ואז אתה חווה את המציאות ככה וככה וככה וככה, ולכן, אם טוב לך עם זה, אז תדבר איך שאתה רוצה, ואם לא טוב לך עם זה, אז תדבר מדויק. זאת אומרת, אני עצמי גם יש לי את אותו סוג חשיבה, כי אני אומר לך, אתה יודע, כשאתה עושה פעולה כזאת וכזאת, כשאתה אומר ככה, כשאתה מדבר ככה, כשאתה חושב ככה, יש בעולמות העליונים קורים הרבה דברים. בנשמה שלך אתה סובל, בנשמה שלך אתה נהנה. זאת אומרת, מה זאת אומרת? למה שאני אמין לך שבנשמה שלי נהנה? בוא נראה לך. כי אם אתה מדבר בצורה של אפשרי ולא מחויב, אז בלב שלך אתה מרגיש יותר נוח. עכשיו אני מראה לך את התהליך, את הקשר שלו, אני מסביר לך וכו' וכו' וכו'. ואז אני מראה לך, ואז גם בסוף, גם אחרי שאני מראה לך שבעולמות העליונים קורה משהו, עדיין אני נותן לך בחירה, כי אני אומר לך עכשיו זכותך לבחור להגיד מבחינתי שגם בעולמות העליונים יהיה רע, ואז אתה לא מחויב. זאת אומרת, בן אדם יכול להגיד, אני מבין שכשאני מדבר לא מדויק, אז אני מרגיש רע, כי אני לא מכוונן למציאות, ואז אין לי הרמוניה, ואז אני מרגיש נפרדות וכו' וכו'. עכשיו, לא במובן מיסטי, אתה באמת מבין את זה. אתה יכול להגיד, אוקיי, ובסדר לי שאני מרגיש רע, ואז זכותך לדבר איך שאתה רוצה. אבל אם אתה אומר, לא, אני לא רוצה להרגיש רע, אם אתה לא רוצה להרגיש רע, אז אתה דבר מדויק. אני כאילו מראה לך את החיבור שבין העולמות החיצוניים לעולמות העליונים, בין הגלוי לנסתר, בין המודע לדעת, אני כאילו חושף לך עכשיו. זה לדעתי האידיאל. אפשר להביא גם הפך, אבל בעיקרון זה האידיאל שהבן אדם לא צריך להאמין. הוא מבין, אם זה השכר, זה עונשו. כאילו, יש לו, ואז יש לו בחירה חופשית. הוא יכול להגיד, אני עכשיו בוחר לעשות את הפעולה, למרות שאני מודע לעלויות שלה, או שאני לא בוחר לעשות את הפעולה בגלל העלויות שלה. אוקיי? עכשיו, ביהדות, אין להם באמת מה קורה אצלהם. מה שקורה אצלהם הוא בכל מקום אחר, שדרך אגב, זה גם היצר הרע אותו דבר. הוא אומר לך, אם תרוויח כסף תהיה מאושר, אם תתחתן תהיה מאושר, אם תתגרש תהיה מאושר. זה כמו להגיד לך, בעולם הבא יהיה לך טוב. זה אותו דבר בדיוק. זה בדיוק אותו דבר. כמו שהיהדות אומרת, אם תניח תפילין בעולם הבא הזה, ואם לא, אז ככה וככה. אם לא, תקבל קרת, נגיד. זה אותו דבר גם בעולם החילוני. כאילו, אם יהיה לך תואר ראשון וזה וזה וזה, אז חייך היו טובים ומאושרים. ואם יהיה, למה? כי אם יהיה לך כסף, אז יהיה טוב וזה וזה. כאילו, כמו שבדתיים אומרים לך, ואז תשב ליד אלוהים ויהיה לך טוב, ואז אתה תשב בגן עדן ותלמד תורה עם הצדיקים ויהיה לך טוב וכו' וכו'. אותו דבר יש גם בעולם החילוני. אם אתה ככה וככה וככה וככה, אז יהיה לך הרבה כסף, אתה תעשה מה שאתה רוצה, יהיה לך טוב ותהיה מאושר.
זה אותו, אבל זה בדיוק אותו דבר. שניהם מוכרים לך את העולם הבא. הרי אף אחד לא הולך לעבוד בבוקר, והוא נהנה מעצם הפעולה עצמה בלי מה שהיא נותנת לו. זה תמיד משהו, זה נת... אתה לא נהנה מה... מהלחיצה על הכפתור. ואם אתה, נגיד, אפילו נגיד מישהו יגיד שהוא עוסק בטיפול, אז הוא יגיד, אני נהנה מעצם הנתינה. וזה לא מעצם הנתינה, זאת אומרת, כשהוא עוזר, הוא לא נהנה מעצם הפעולה עצמה, פיזית. הוא נהנה ממה שזה נותן לו, הוא אף פעם לא נהנה מהפעולה, הוא נהנה... זאת אומרת, כולם עובדים בשביל לעולם הבא. עכשיו, אבל אצלי לדוגמה זה אחרת, כי אני מסביר לך, קודם כל, אצלי גם עובדים בשביל העולם הבא, כי כל החיים האלה זה בשביל העולם הבא, זה בשביל הרגע הבא. אבל אף על פי כן, אצלי אני יכול להראות לך גם מה כרגע קורה לך בפעולה. זאת אומרת, כשאתה עושה ככה, מה כרגע אתה חווה, מרגיש, יודע, רוצה. עכשיו תסתכל, עכשיו תראה. ביהדות, אתה מבין דרך אגב שלמכור עולם הבא ולמכור עושר של כסף זה אותו דבר. כאילו, ואז יהיה לך הרבה כסף, יהיה לך טוב. או ואז כולם יאהבו אותך ויהיה לך טוב. כאילו, זה בדיוק כמו להגיד פה עולם הבא. כן, רק יכול להיות הבדל, מה אמיתי ולא אמיתי? שניהם לא אמיתיים. תבדוק, השניהם. לא, היהדות טוענת שזה אמת מוחלטת. לא, בסדר, בסדר. תראה, גם בן אדם חילוני, אתאיסט או זה, יגיד לך, מה זאת אומרת? זה אמת מוחלטת, שאם יש לך כסף טוב לך, אם אין לך רע לך, מה אתה לא יודע, זה אמת מוחלטת. הוא אפילו יכול להוכיח לך, הוכחות. לא מאנשים שחזרו מעולם האמת, מאנשים מעולם הזה, יגיד לך, הנה, אתה ראו טוב, לא ברורה לו. אבל אם אתה מתבונן לעומק, אתה רואה ששניהם יש להם חסרונות, ששניהם יש להם יתרונות, זה לא משנה בכלל. אם אתה נכנס פנימה, אתה בסוף רואה את, את מה שעומד מאחורי הדבר. עכשיו תסתכל, תראה עוד פעם. אז מה שקורה זה כזה דבר. בעולם הדתי, לצורך העניין, מה שקורה זה כזה דבר. יש לך פעולה שאתה חושב שהיא טובה או רעה. לפי מה אתה חושב שהיא טובה או רעה? לפי מה שאתה מרגיש כרגע. כרגע אני רוצה את זה יותר מאשר לא רוצה את זה. לא שאני רק רוצה את זה. כל דבר בחיים, אני גם רוצה אותו וגם לא רוצה אותו. זאת האמת. עכשיו, אצלהם הם גם את זה הם לא מודעים, אז הם אומרים לך, אתה חושב שאתה רוצה את זה, אבל תדע לך שבעולמות העליונים אתה לא רוצה. עכשיו, מה בעצם המשכל? הם בעצם מנסים להגיד לך, תאמין לי שבמקום לא ידוע קורה דבר רע בעקבות מה שאתה עושה פה, ולכן אל תעשה פה כדי שלא יקרה במקום לא ידוע דבר רע. עכשיו, הם יכולים לעשות זה רק באמצעות אמונה. כי הבנה, אף אחד לא יכול להגיד לך, הנה, עכשיו אני אראה לך, אתה רואה בעולמות העליונים, עכשיו ככה וככה. עכשיו, יש באמונה הזאת כמה חסרונות. דבר אחד, יש פה הרבה חסרונות. אני אגיד את כל החסרונות לא לפי סדר, כאילו, אני לא יודע מה יותר קריטי. אחד, מי אמר שזה קורה בעולמות העליונים? אולי זה לא קורה בעולמות העליונים. כתוב, אולי לא כתוב לא נכון. אמרו, אולי זה לא נכון, אולי עבדו עליי. אחד, מי אמר שזה קורה? דבר שני, מי אמר שאמור להיות אכפת לי מה קורה בעולמות העליונים? כאילו, מה, אני צריך לעבוד בשביל עולמות העליונים? אולי שהם יעבדו בשבילי. למה אני צריך לדאוג למה קורה בעולמות אחרים? אולי שעולמות אחרים ידאגו מה קורה לי. למה אני צריך לעבוד בשביל העולם הבא? אולי יותר חשוב לי העולם הזה. מה אכפת לי בעולם הבא? אולי בעולם הבא, אולי אני אמור להיות מוכן לסבול בעולם הבא בשביל ליהנות בעולם הזה. עוד פעם, התפיסה אומרת שמה שקורה בגלוי הוא פחות טוב ממה שקורה בנסתר. אבל מי אמר? אולי הגלוי הוא העיקר, אולי העולם הזה הוא העיקר, ואולי כל תכליתי בעולם זה לבוא לעולם הזה ליהנות ואחר כך לשבת בגיהנום, אולי זה האידיאל. אז אחד, מי אמר שזה קורה בעולם התלמידים? שתיים, מי אמר שאמור להיות אכפת לי מה קורה בעולם התלמידים? שלוש, מי אמר שרק זה מה שקורה בעולמות העליונים? אולי בעולמות העליונים קורים גם דברים נוספים שאני לא יודע עליהם. אולי אם אני לא אניח תפילין בבוקר אני אכנס לגיהנום, אבל מה שאני לא יודע עדיין, זה שאחר כך אני גם נכנס לגן עדן. ואולי מי שנמצא שלושה ימים בגיהנום אחר כך עובר לגן עדן. יותר טוב מאלה שמלכתחילה נהיו בגן עדן. כאילו, עוד פעם, ברגע שאתה מדבר על משהו שאתה לא יכול להוכיח אותו, אז אני יכול להגיד לך, רגע, אבל אולי בעולמות העליונים אני יכול להגיד לך, נכון שזה קורה בעולמות העליונים. נכון שאני צריך להתחשב במה שקורה בעולמות העליונים, אבל אולי בעולמות העליונים קורים דברים נוספים, הפוכים, שאני לא יודע אותם, ולכן אני צריך להמשיך לפעול את מה שאני רוצה. כי, דוגמה, נגיד, אומרים לך, ואלוהים מצטער.
ואולי כשאלוהים מצטער זה בכלל משמח איזה אלוהים אחר, ואני רק לא יודע שהוא קיים. גם זה יכול להיות. אתה יכול להוכיח שלא, יכול פתוח 100% שלא, אולי יש עוד איזה מעל השכל האנושי, איזה אלוהים אחר בכלל, והוא כל פעם שאלוהים הזה מצטער, הוא שמח. נכון שבעולמות העליונים הוא מצטער, אבל אתה יודע, בעולמות העליונים יש גם כן מישהו ששמח, כשאני עושה עבירה, לצורך העניין, אתה מבין? זאת אומרת, ברגע שאתה מביא לי טענה של עולמות העליונים, אני יכול להגיד לך, כן, מה זאת אומרת? בעולמות העליונים, נגיד שמישהו אומר לי, תראה, רודפים אחריך שדים. אני אומר לו, נכון, רודפים אחריי שדים, אבל מה, אתה לא רואה את המלאכים? אתה מבין את הכוונה? אני יכול להגיד לו, תראה, אחד, מי אמר שרודפים אחריי שדים? שתיים, מי אמר שצריך להיות אכפת לי שרודפים, אולי באמת רודפים אחריי שדים, אבל מי אמר שצריך לשנות לי שרודפים אחריי שדים? ושלוש, יכול להיות שבאמת רודפים אחריי שדים, ובאמת צריך לשנות לי שרודפים אחריי שדים, אבל גם רודפים אחריי מלאכים. אתה לא רואה את המלאכים שבאים אחריי בגלל שרודפים אחריי שדים? אתה קראת את הכוונה? יש גם טענה רביעית שאומרת, אולי זה בכלל יותר טוב שרודפים אחריי שדים. נכון שבאמת רודפים אחריי שדים, נכון שבאמת בעולמות העליונים זה גורם נזק, אבל אולי הנזק הזה הוא בכלל טוב, ואולי הוא לא משנה. עוד פעם, אני אסביר לך את זה עוד פעם. תראה, יש לנו X. X. ה-X הזה, מה האמת? האמת היא שהוא... יש בו יתרונות וחסרונות, ולצורך העניין אתה חושב שהוא יותר טוב מרע. נגיד שאתה חושב שה-X הזה הוא טוב. עכשיו, מישהו מנסה לגרום לך לחשוב שה-X הזה הוא רע. איך הוא יכול לשכנע אותך שה-X הזה הוא רע? הוא אומר לך, יש Y. מה זה Y? נסתר. יש דבר נסתר. שבכל פעם שאתה עושה את X, למרות שהוא נראה לך טוב, זה גורם נזק ב-Y. ועכשיו, עכשיו יש פה כמה הנחות יסוד, עכשיו יש פה כמה כשלים. עכשיו, קודם כל הוא אומר לך, תאמין לי. עכשיו תסתכל. אחד, מי אמר שבאמת כשאני עושה את X הטוב, שזה גורם נזק ב-Y הרע? מי אמר? בטענה ראשונה. טענה שנייה, מי אמר ש-Y יותר חשוב מ-X? מי אמר שהנסתר חשוב על הגלוי? אולי הגלוי חשוב על הנסתר? טענה שלישית, מי אמר, גם אם נאמר שהנסתר חשוב מהגלוי, וגם אם נאמר שבאמת בנסתר נוצר דבר רע ממה שאני עושה דבר טוב, אף על פי כן, אולי יש עוד נסתר אחר שקוראים לו Y2, שבו נכון שהפעולה שנראית לי טובה עושה רע ב-Y, אבל אולי ב-Y2 היא עושה גם טוב. ואז במילה כבר אין משמעות ל-Y הראשון, כאילו אומרים לי מ-X נוצר Y1 רע, נוצר נסתר רע. אולי יש נסתר טוב, אולי בנוסף הזה יש גם עוד אחד נסתר טוב שהוא נוצר. ודבר נוסף, מי אמר בכלל שמה שקורה ב-Y הוא רע? אולי מה שנראה לי כרע ב-Y זה בכלל טוב? גם בלי לומר שיש עוד דבר טוב שקורה במקביל נסתר, כאילו... הטענה הראשונה אמרה, נכון שבעולמות העליונים נגרם נזק, אבל יכול להיות שבעולמות העליונים אחרים נגרם תועלת. כן. אבל יש טענה נוספת שאומרת, מי אמר שמה שקורה בעולמות העליונים כנזק זה רע? אולי הנזק הזה שנגרם בעולמות העליונים הוא בכלל טוב, ואולי הוא לא משנה. וכשאתה מבין את כל זה, אז בסופו של דבר, הדבר הכי שמשנה לך זה מה קורה פה. זאת אומרת, מאחר שאני לא באמת יודע מה קורה בעולמות העליונים, מאחר שאני לא באמת יודע, אולי בעולמות העליונים קורים עוד דברים. מאחר שגם אם הייתי במו עיניים רואה שזה קורה בעולמות העליונים, אולי בכלל זה טוב יותר שזה קורה בעולמות העליונים. ואולי אני בכלל לא צריך להתחשב מה שקורה בעולמות העליונים. לכן בסופו של דבר, אם אתה לוקח מחויב ואפשרי, אז הדבר שהכי מחויב לי זה שכרגע אני רוצה לאכול. לא אכפת לי שאולי בעולמות העליונים יש חורבן. כי זה אפשרי. דוגמה, בן אדם רוצה לאכול יום כיפור. עכשיו, ודאי לו, הדבר שהכי ודאי לו, זה שהוא כרגע רעב ורוצה לאכול. זה הרבה יותר ודאי לו מזה שחייבים לשמור מצוות, זה יותר ודאי לו מזה שיגרם לו נזק, זה יותר ודאי לו מזה שיהיה לו קרת, זה יותר ודאי לו מזה שאולי הוא בכלל ייכנס לגן עדן, זה יותר... כי ברגע שאתה מתחיל לדבר על דברים ספקולטיביים, אתה יכול להביא שם המון ספקולציות. אחד, מי אמר באמת שזה לא טוב? שתיים, אולי זה גם, אולי זה לא טוב, אולי זה גם כן טוב. שלוש, מי אמר שאני בכלל צריך להתחשב בזה שזה לא טוב? אולי הרצון שלי לאכול גובר על
אולי חשיבותו של הרצון לאכול גוברת על חשיבותו של נזק שיגרם לי מלאכול. ודבר נוסף, אולי הנזק שיגרם לי מלאכול אולי גרו טוב בכלל. ואולי הוא לא משנה. גם אם הוא לא טוב, אז לפחות הוא לא משנה. ולכן, בסופו של דבר, אני מחליט לפי מה שוודאי לי, וודאי לי שאני רעב, ואני רוצה לאכול. כל אפשר ספקולציות. תמיד הכוונה? כן, אחת הטענות שטוענים, שזה למשל הרופא והפציינט. בסדר, ועדיין הפציינט לא מחויב לרופא. זה נחמד. אבל קודם כל, מי אמר שהוא הרופא? מי אמר שהוא רופא נכון? מי אמר שאני צריך להתרפא? ומי אמר את זה בכלל? אולי הוא משוגע, אתה יודע כמה רופאים יש שהם בכלל מתחזים, שהם גורמים לך נזק, שאתה אומר, הוא בכלל לא רופא, רק אתה תובע אותו לבית משפט, שהוא בכלל היה מתחזה? מצד שני, אפשר... אתה יודע כמה פעמים רופאים, אתה יודע כמה פעמים רופאים טובים גרמו לבן אדם נזק בניתוח, הוא בכלל היה בריא, והכניסו אותו לחדר ניתוח, ועשו לו ניתוח, ודפקו לו משהו, הוא בכלל היה בריא מלכתחילה? נכון, אבל כמה פעמים הצילו חיים? נכון, אבל תתרכז. אם מראש אתה מניח שאתה חולה, אז הרבה יותר קל לשלוט בך, כלומר, אבל אתה חולה, נכון? עכשיו, זאת האמת, אבל כי אם אתה חולה, אתה הולך לרופא, אתה לא אומר אולי הוא מתחזה, אתה אומר, נכון, אולי הוא מתחזה, אבל יותר ודאי לי שאני חולה, מאשר ודאי לי שהוא מתחזה. נכון. אבל אם אני לא חושב שאני חולה, אז למה אני עכשיו ללכת לרופא, כדי שאולי הוא ירפא אותי אם אני לא מרגיש שאני חולה בכלל? כן, אבל... תראה, אני קם... מי שואל לדעת? מי שואל... יפה, כי הוא מרפא. מישהו חולה. בסדר, אם הוא אומר מישהו חולה. מחפש דרך. אני לא מתווכח, נכון? נכון, אני לא מתווכח. לא, אז כל הדיון הוא במישהו מחפש. אני עדיין חושב, לא. כל הדיון מתחיל מישהו מחפש, אבל מישהו מחפש לו כלום. בסדר, לא מדברים עליו. אבל זה האידיאל, לא? אם הוא לא חושב שהוא חולה, זה הכי טוב. אבל... תראה, אני בדרך כלל שאני יושב עם רב, כשאני יושב עם רב, בדרך כלל, הוא מהר מאוד נשבר. למה? כי הוא לא יכול, אין לו נקודת אחיזה. כל מה שהוא אומר לי, מה, לא אכפת לך, למה אתה חי? לא אכפת לי, מה, אתה לא אכפת לך, כמו חתול? לא, אני טוב מאוד שאני כמו חתול. כל מה שהוא אומר לי, זה, אני אומר לו, אתה אומר לו, כן, מה שאתה רואה כחיסרון, אני רואה כיתרון. אז הוא אומר, טוב, אין לי, אני לא יכול לתפוס אותך ברשת, אני לא יכול למכור לך את המוצר שלי, כי אין אחיזה. מה, אתה, כאילו, אנשים מקבלים שור, אומרים, תראה, היה בן אדם, ושזה בשביל שיהיה בתיעוד, לכן אני אספר לך את הסיפור הזה. היה בן אדם שאמר לי, איך אתה מתכחש לזה שהיה מתן תורה? כבר סיפר לך, אני אספר לך את זה עוד פעם. איך אתה מתכחש לזה שהיה מתן תורה? אמרתי לו, אני לא מתכחש בכלל. אמר לי, מה זאת אומרת? אז אם אתה לא מתכחש, אז במתן תורה, אלוהים אמר שככה וככה. אמרתי לו, נכון. אז הוא אומר לי, אז למה אתה לא שומר? אמרתי לו, כי אלוהים רוצה שאני אשמור אחרת. שאני כן ניסה להם בשבת. הוא אומר לי, מה זאת אומרת? איך אתה מדבר? אמרתי לו, אני אומר לו, תראה, הוא אומר לי, רגע, מי אמר לך שהמתן תורה? מי אמר לך זה מאלוהים? אולי מתן תורה זה לא מאלוהים? הוא שואל אותי, איך אני יודע שהמתן תורה זה מאלוהים? אולי מתן תורה זה לא מאלוהים? הוא אומר, תראה, כל מה שקורה בעולם זה מאלוהים. הכל זה מאלוהים. אבל אתה בכלל מאמין שיש אלוהים? אמרתי לו, לא, אני לא מאמין שיש אלוהים. אני יודע שיש אלוהים. כל מה שקורה בעולם זה מאלוהים. זה שאני מדבר איתך זה מאלוהים. מכיר זה מאלוהים. הכל זה מאלוהים. הבן אדם שואל אותי אם אני מאמין שיש אלוהים. אמרתי, לא, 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 לא מאמין. כי אם הייתי מאמין שיש אלוהים, זה אפשר לרמות אותי באיזה צורה. לא, אני לא מאמין שיש אלוהים. אני יודע שיש אלוהים, וכל מה שקורה זה מאלוהים, ושום דבר לא יכול להיות בלי סיבה. זה הכל מאלוהים, והכל כולל הכל מאלוהים, וכו' וכו' וכו'. אז בעצם אני מנטרל את הבחירה. הכל מאלוהים. עכשיו אתה מדבר איתי. מי נותן לך את הכוח לדבר איתי? אלוהים. מי גורם לך לרצות לדבר איתי? עכשיו, בן אדם דתי לא יכול להגיד לי, לא, זה לא מאלוהים, זה ממני. לא נהיה, כי אלוהים. עכשיו, אז ואז בעצם הוא מסנדל את עצמו, כי אז אני אומר לו, ומי אומר לי לנסוע לעם בשבת? גם אלוהים. זה כל הסיפור. זאת אומרת, זה לא משנה בכלל. אתה מבין כאילו את הכוונה? הכוונה עכשיו, הוא אומר לי, כן, אבל אולי בכל זאת אלוהים רוצה שלא תיסע. אני אומר לו, נכון, אלוהים גם רוצה שאני לא ייסע. אבל זה לא בגלל שיש מתן תורה, בגלל זה יש לי מחשבה אולי לא לנסוע. גם בלי מתן תורה יש לי ספקות אם לנסוע או לא לנסוע. זאת אומרת, בכל פעולה בעולם יש חסרונות ויתרונות. אני לא צריך גם את מתן תורה בשביל להוסיף לחסרונות שבלנסוע לים בשבת. כאילו גם אם לא היה מתן תורה, גם אז אלוהים מדבר איתי בשתי קולות. הרי לפני כל פעולה שאתה עושה, יש לה יתרונות וחסרונות. זאת אומרת, בכל מקרה אלוהים תמיד מדבר איתך בשתי קולות. בכל מקרה תמיד. לכן, בסדר. עכשיו, אם מראש אתה מודע לזה שבכל פעולה שאתה עושה יש יתרונות וחסרונות, מראש, או אתה שלם עם זה, אז אף אחד לא יכול להגיד לך, כן, אתה יודע, אבל הנה יש עוד חיסרון.
אז יש עוד חיסרון, מה קרה? ודבר נוסף, לא רק שיש עוד חיסרון, יש גם יתרון. כי גם בלעשות נגד רצונו של אלוהים, גם אז יש יתרון, וכו' וכו', יש. אתה מבין את הכוונה? איך זה מתחבר על הסוגיה? עכשיו, כל זה, מה זאת אומרת על זה מתחבר? כי זה ברגע שאומרים לך שקורה נזק בעולמות העליונים. אני אומר נכון, אבל גם קורה תועלת בעולמות העליונים. כי אני עכשיו ממלא את רצונו של אלוהים לנסוע להם בשבת. אלוהים, מי אמר לי, מי נתן לי את הרצון לנסוע להם בשבת? מי נתן לי את הרצון? זה אלוהים. נכון שזה גורם נזק מבית מסוים, אבל בית אחר זה גם גורם תועלת. עכשיו תראה. אני... מה אני מוכר? את אותו מוצר בעצם, כי גם אני אומר נגרם נזק בעולמות העליונים, גם אני אומר לך אם אתה לא מדייק קורה ככה, ואני עכשיו חוזר להתחלת השיחה. גם אני אותו דבר, אבל אצלי זה שונה. למה אצלי זה שונה? בוא נרשום את כל הטענות שהיו לי מול העולמות העליונים. אחד, מי אמר שזה קורה? מי אמר שזה קורה? שתיים, מי אמר שצריך להתחשב במה שקורה? שלוש, אולי קורים עוד דברים. ארבע, עוד דברים הפוכים. ארבע, אולי טוב שקורה רע בעולמות עליונים. אולי טוב סלש לא משנה שקורה רע בעולמות עליונים, אוקיי? זה בעצם השאלות שלי על ה... עכשיו תראה. אצלי זה בדיוק אותו שיטה, אבל אצלי אין את השאלות האלה, כי מה אני אומר לך? אני אומר לך לדוגמה, אם לא תגיד אני חושב ש, תרגיש רע. אתה אומר, מה הוא צמד? למה שאני ארגיש רע מזה שאמרתי את זה? אני אומר לו, אתה יודע למה אתה בחרדות? כי אתה עכשיו אמרת להוא, זה צבע יפה. שזה גם כן סוג של תורה ומצוות עם אמונה. כי אני אומר לך, אתה יודע למה אתה מפחד מהכלב שמה? כי אתה אמרת איזה כיסא יפה. כאילו ברמת המיסטיות של זה, זה גם יכול להיות סוג של מיסטי, זה כמו, אתה יודע למה יש תאונה בשבת? כי אלוהים אמר לי ככה וככה. זה אותו דבר, זה כמו, אתה יודע למה רע לך עם אשתך? כי נגיד לא הבנת נכון את הגמרא. מה? שלא הבנתי נכון מה כתוב בספר, בגלל זה אני מקבל עונש שרע לי עם אשתי? איך זה ייתכן? זאת אומרת, גם אני אומר לך דברים שהם נראים לא הגיוניים. אבל אני... אבל עכשיו מה ההבדל? קודם כל, מי אמר שזה קורה? ואז אני אומר לך, אתה רוצה שלא יהיה לך עבוד בבית? אתה צריך להבין יותר טוב מה שכתוב, אז אתה צריך להתייחס בכבוד לרוש למוסכניק. כי אם אתה תבין יותר טוב למה הוא מתקן את הרכב ככה ולא אחרת, אז אתה לא יהיה לך עבוד עם אשתך בבית, נגיד. עכשיו, זה גם כן סוג של כאילו מיסטיקה או מצוות או משהו כזה. עכשיו, בוא נראה, בוא נעבור על השאלות האלה ונראה אם הרלוונטי. קודם כל אני אומר, מי אמר שזה נכון? מי אמר שבגלל שאני לא מבין את המוסכניק, בגלל זה יש לי בעוד בבית עם אשתי? אני אומר לך, מי אמר? אתה אמרת. מה זאת אומרת, אני אמרתי? הנה, אני אראה לך. ואז אני יושב ומסביר לך, למה כשאתה לא מבין את המוסכניק, מה קורה לך במוח שלך, איך זה משפיע על ההבנה שלך, את אשתך. אתה מסכים איתי לנושא הזה? אני מראה לך את החיבור שבין ה... הבנה למה הוא רכיב את הגלגל ככה ולא ככה, לבין ההבנה למה היא אמרה לי ככה ולא ככה ולמה רציתי, אני מראה לך. עכשיו, דבר נוסף, זאת אומרת, מי אמר שזה קורה? אני מראה לך, אף אחד לא אמר, אתה לא צריך להאמין לי, אני אראה לך שזה קורה. עכשיו, מי אמר שצריך להתחשב במה שקורה? נגיד, אני אומר, בעולם הבא תקבל עונש. מי אמר שצריך להתחשב בזה? בוא נגיד, בעולמות העליונים השכינה בוכה. מי אמר שצריך להתחשב בזה? ובצלי, לכאורה תגיד, מי אמר שאתה צריך להתחשב בזה? תשובה. אף אחד לא אמר, אם אתה לא רוצה, אני אתחשב בזה. יש לך בחירה, אתה יכול לבחור להגיד, אני לא רוצה להבין את המוסכניק, ורוצה להמשיך לריב עם אשתי. זכותך, יש לך בחירה חופשית מלאה, לבחור. קודם כל, אני מראה לך את הנזק, את הנזק שנגרם, את היתרון והחיסרון שיש בכל דבר, ועכשיו יש לך בחירה חופשית. מי אמר שצריך להתחשב במה שקורה? תשובה. אתה לא, באמת, אתה לא צריך להתחשב. אחרי שהבנת שאם אתה לא מבין את המוסכניק, זה גורם לך לריב עם אשתך, עכשיו יש לך בחירה, אתה יכול להגיד אני רוצה להבין את המוסכניק ולא לריב איתה, ואני יכול להגיד לא רוצה להבין אותו וכן לריב איתה. עכשיו, עוד דבר, אולי קוראים עוד דברים הפוכים, אני אומר, אוקיי, בעולמות העליונים נגרם נזק, אולי גם נגרם מתועלת, זה קורא להגיד רגע, אולי זה שאני לא מבין את המוסכניק, נכון שזה גורם לי למריבות עם אשתי, אבל אולי יש בזה גם יתרונות,
תשובה, נכון, יש בזה גם יתרונות. אני מראה לך גם את היתרונות שיש בזה שאתה לא מבין את המוסכניק. יש בזה גם יתרונות. אני לא מתכחש לכך שבעולמות העליונים קוראים גם דברים טובים. נכון, בעולמות העליונים קוראים גם דברים טובים. אני מראה לך, הנה, אתה יודע, אם אתה לא תבין את המוסכניק, העומס שלך שאתה תרים עם אשתך, השכר שלך שככה וככה. כאילו, אני לא מתכחש לכך שיש גם הפך חיובי. ועכשיו, ואז דבר נוסף, ואני אומר, רגע, אולי זה שבעולמות העליונים יש נזק זה בכלל טוב. אני אומר לו, נכון, ומאמת מסוים, זה שאתה רב עם אשתך זה בכלל טוב. גם זה נכון. מאמת מסוים זה רע, מאמת מסוים זה טוב, מאמת מסוים זה לא משלם. עכשיו תבחר. אתה מבין את העניין? כן. תסביר לי מה אמרת. דבר ראשון... איך אני יודע שאתה לא הבנת מספיק טוב? כי אתה מסתכל בנייר. סתם, שתהיה מודע לזה, כי חשפת את עצמך. כן, בסדר. יכול להיות שאני רוצה להיות בסדר. לא, בסדר, סבבה, אבל זה אומר שלא הבנת. אם היית מבין עד הסוף, אז מה אתה צריך לבנייה? יש לך בראש מסודר. דבר ראשון... עכשיו, אני אוסיף לך עוד משפט אחד. ולמה אני, יש לי את הטענות האלה, כי אני פשוט מבין איך עובד המוח. למה כשאמרו לו, בעולם הבא הוא יקבל עוד, בעולמות העליונים יגרם נזק, למה בעצם זה גרם לו לעשות את הפעולה? כי הוא מאמין לזה, פלוס הוא חושב שהוא צריך להתחשב בזה, פלוס הוא חושב שבעולמות העליונים לא קורה דבר אחר, פלוס הוא חושב שמה שקורה בעולמות העליונים זה רע. וזה, כאילו יש תהליך מחשבתי שלם שקורה מאחורי המשפט שאומר בעולמות העליונים נגרם נזק, לכן אל תעשה את זה. זאת אומרת, זה לא רק, כאילו יש, אני כאילו מבין מה קורה במוח של הבן אדם כשהוא באמת לא עושה פעולה כדי לא לגרום נזק בעולמות העליונים. ואז כשאני מבין את התהליך, אני רואה את כל ההנחות יסוד, אז אני אומר, רגע, ויש לך פה ארבע הנחות יסוד. הנחת יסוד ראשונה שזה קורה, הנחת יסוד שנייה שזה אמור להיות אכפת לך מה שקורה שם, הנחת יסוד שלישית שלא קורים שם דברים נוספים הפוכים, והנחת יסוד רביעית שמה שקורה שם זה רע. זה כמו נגיד אומרים לך, הנשמה שלך סובלת. נגיד בא בן אדם אומר לי, איך אתה עושה את זה? אתה לא רואה שהנשמה שלך סובלת? אני אומר, יש לו ארבע אמונות מאחור. אחד, שבאמת הנשמה סובלת. שתיים, שהיא לא גם, שאמור להיות אכפת לי שהיא סובלת. שלוש, שהיא לא גם נהנית. וארבע, שזה שהיא סובלת זה רע. זה רק רע. תבין עכשיו, עוד פעם, שים לב, זה בגלל שאני מבין מה קורה מאחורי המחשבה, לכן אני רואה את ההנחות יסוד שהיא נשענת עליהם, ולכן אני יכול להגיד לך, רגע, יש פה ארבע פרצות. אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? כן. אתה הבנת כאילו איך פתאום עליתי על הדברים האלה? כן, באופן כללי אני בסכמטי, אבל לא בתוכן פחות. כן, בסדר. אני פשוט אמרתי, רגע. בסכמה אני מבין, אבל לא מבין. אוקיי, עכשיו בוא תסביר מה הבנת מההתחלה. יש לי גם שאלה. קודם תסביר מה הבנת. בסדר. מה שהבנתי, קודם כל, דבר ראשון, שמבנת המבנה, מבנה החשיבה, יש כאילו מכנה משותף בין השכל הזה לשכל שאתה מתעסק איתו. מכנה משותף. תמיד יש מכנה משותף. כל דבר שאני נגדו, אני בעצם, אני בכלל מלמד אותו. מה המכנה משותף? נמשיך. דבר. המכנה המשותף הוא כאילו פעולה חיצונית או דיבור מסוים משפיע לרעה או לטובה עליי, משפיע עליי או על המודע שלי. כן, לא דווקא דיבור. הבנה לא נכונה במקום אחד. כן. כן, אוקיי. אבל דיבור גם נכון. הדיבור זה ביטוי של הבנה, נכון? גם מה זה? כן, כן. בעיקרון, כשאני אומר לך, כשאתה לא מבין למה העת הזה הוא בצורה הזאת, תראה, יש פה עת בצבע לבן. אני אומר לך, אתה יודע למה יש לך חרדות? כי אתה לא מבין למה הוא בצבע לבן ולא כחול. זה אני סובל מחרדות, כי אני לא מבין למה זה לבן ולא כחול. כן, בגלל זה. זה אותו דבר. כן, אז כאילו פה גם כן לכאורה... לכאורה יש פה כאילו, בזמן, כאילו דבר אחד משפיע על דבר שני בלי... שאתה בכלל לא רואה את הקשר שלו. בלי קשר... גלוי. בלי גלוי, בלי קשר גלוי. אז פה כאילו יש נקודה משותפת. וזה הרע.
וזה הרעיון של נגיד היהדות, וגם מה, ש... מה שהיה, דבר, דבר נוסף שלמדנו, שמעתי, שבעצם המבנה, מבנה החשיבה של הדת, שאומר, תעשה מצוות כדי לקבל שכר בעולם הבא, או שישפיע בעולם העליונים, או בנשמה שלך, כיוצא בזה, אתה תקבל שכרו במועד אחר, זה גם מקביל לשכל, נגיד, של החילוני, שאומר, תעבוד כרגע בזכרו, יהיה לך כסף ויהיה לך טוב. אז אתה מקבל כסף, ואז אומרים לך, עכשיו אתה צריך לקנות משהו כדי שיהיה לך טוב. עכשיו אתה צריך להשתמש בו, עכשיו צריך להראות אותו לאנשים. תמיד אומרים, טוב, ומחר יהיה לך טוב. עכשיו בדרך אתה גם מקבל שכר. כאילו גם ביהדות, אתה, בן אדם אומר, אני שמח שאני דתי, זה כאילו גם אומר, אני שמח שאני חילוני. אותו דבר, אין הבדל. אז אתה אומר לו, אוקיי, ומתי תפסיק לחכות למשיח? כשהמשיח הגיע, אתה אומר לחילוני, ומתי תפסיק לחפש עוד? כשיהיה לי את כל הכסף או משהו כזה. וזה אף פעם לא נגמר, אז זה כל הקטע. זאת אומרת, תביא את הכוונה לעשות את הדבר. כאילו, כשניהם... לשניהם יש יתרונות באופן יחסי בדרך, אבל אף אחד לא יכול להביא אותך ל-100% שביעות רצון. בשום שלב שהוא. כאילו, אם אתה אומר לו, ונניח שאני אבוא לרבה, אבל מה זה ייתן לי? הרי גם שם אני אחווה חיסרון. בעצם יש שאני יודע שאני לא קיים, כאילו, הרי גם בעצם יש שאני נהנה מזה, זה אומר שיש לי גם חיסרון. אז מה עשינו בזה? מה היינו רחבים? זה כמו אותו דבר לגבי הכסף, הרי בסופו של דבר, בכל מקרה אחרי שיהיה לי, אני עדיין אמין שחסר לי. אז מה זה משנה? כן, אבל לפי הילדות לא, אומרים ש... צדיקים יושבים ותלותים בזה. גם לפי החילונים זה לא, אומרים אותו די, אין לך מספיק כמה, גם בעשירים אומרים, והעשירים יושבים ונהנים מחייהם. זה אותו דבר, אתה יודע. בסדר, אז זה היה רעיון אחד. זאת אומרת, יש שתי רעיונות, רעיון אחד, ההקבלה בין החשיבה הדתית לחשיבה החילונית. והדבר הנוסף, שיש גם מחנה משותף, בין החשיבה, בין השכל הזה לחשיבה שאתה מציג. זה דבר אחד, כאילו, בראייה חיצונית לא משפיע, אבל כשאתה מתעמק בזה זה משפיע. נכון. אבל מצד שני יש הבדל. ומה ההבדל? אז יש כמה הבדלים. אבל ההבדל, נגיד, ההבדל, אחד ההבדלים הבסיסיים זה שאצלך, שאתה... מברר את זה בשכל. לא משאיר את זה כתעמי לי, אלא שאתה גם יכול להסביר ברציונל. להסביר ולהרגיש אפילו, כי בסופו של דבר זה כמו אומרים, אם בן אדם היה רואה שבכל פעם שהוא עושה עבירה הוא מקבל עונש, הוא לא היה עושה עבירות. כן. עכשיו, קודם כל זה לא נכון, כי אני אומר שאני לדוגמה, בכל פעולה שאני עושה, אני רואה שאני מקבל עונש ואני עדיין עושה אותה. זה לא נכון. זה כמו להגיד, אם אלוהים היה יודע שיש חיסרון בכל דבר, הוא לא היה עושה את זה. זה לא נכון. הוא יודע שיש חיסרון בכל דבר, הוא בכל עוד עושה את זה. זה לא נכון. אבל אני מביא אותך למצב שאתה באמת בכל עבירה רואה את העונש שלה. אתה באמת בכל פעולה רואה את החסרונות שלה. גם את היתרונות, גם את החסרונות. כאילו זה לא, אם אנשים היו רואים את השכר והמצוות, היו עושים רק מצוות ולא עבירות. אני בכל פעולה ופעולה מראה לך שיש בשכר, יש בעונש, יתרון וחיסרון. בכל פעולה ופעולה. כן, אבל לפי היהדות יש רק יתרון, אין חיסרון. אני יודע, בסדר, זה לפי היהדות. לא משנה, איפה מה שהיהדות אומרת נכון גם אצלי, כי כל רעיון אני אמור להזדהות איתו גם כן. איפה בטענה שלי יש משהו שיש בו רק יתרון ולא חיסרון, ואם אתה יודע אותו, אתה עושה אותו תמיד ואתה אף פעם לא בורח ממנו. עוד פעם. כן, מה הוא? מה הבנת? לא, איפה המקבילה שלך? היהדות אומרת, המצוות זה רק יתרון, העבירות זה רק חיסרון. אם היית יודע את זה, היית עושה רק מצוות. אני אומר בדיוק את אותו דבר. אני אומר, יש את השכל של האחדות, שאם פעם אחת אתה תראה כמה הוא טוב, אתה אף פעם לא תעזוב אותו יותר לנצח נצחים. ואז יש את השכל של הנפרדות, שיש בו רק עונש. אם אתה פעם אחת תבין כמה הנפרדות היא רעה וכמה האחדות היא טובה, אתה תמיד תהיה, על השכל של האחדות. שגם זה נכון, מהיבט מסוים, אני אחרי שפעם אחת הבנתי כמה זה טוב להיות במחוץ לשכל, לכמה זה רע להיות רק בשכל, מאז אני יותר באופן רצוף, 100% מהזמן אני מחוץ לשכל. אפילו פעם אחת לא חזרתי לפה, אחרי ש... כאילו זה היה כל כך טוב,
שאני כבר לא יכול לעזוב את זה. אתה מבין? אפשר, כאילו, אני יכול, זאת אומרת, כל רעיון שקיים, אני יכול להלביש אותו על משהו שאני אומר. כאילו, אין רעיון שאתה אומר, הנה, זה אתה לא יכול להזדהות איתו. לא, גם עם זה אני יכול להזדהות. גם אצלי יש משהו שאני אומר שהוא מושלם, שאין בו שום חיסרון. אם פעם אחת תתפוס אותו, לא תוכל לעזוב אותו יותר. מה זה? המחוץ לשכל, אין בו שום חיסרון. כי אם הוא מחוץ לשכל, אין הגדרות על חיסרון. אם פעם אחת אתה תבין, תטעם, תחוש, אתה יותר לא תעזוב אותו. אבל ביחסי, בכל דבר יש יתרון וחיסרון. אתה הבנת מה קרה עכשיו? כן, כן, כן. מה הבנת? מצאנו, כאילו לפי היהדות, כאילו המצוות, העולם הבא, זה לא חיסרון. נכון. לפי מה שמתואם, לפחות, לפי מה שאני הבנתי. אוקיי. עכשיו... לפי, חלקית לפי מה שמתואר, כי אם אתה תתעמק בתיאור, אתה תראה שעדיין יש בו חיסרון. אם אתה תתעמק בו, הם מנסים לומר שאין בו חיסרון. כן, כן. אבל אם אתה תתעמק, מה בדיוק עושים שם? זה שאני נהנה מהדבר, זה לא שהוא חסר לי. אבל הם אומרים, לא, הוא לא חסר לך. כן. אוקיי. אם כי יש דבר מסוים שראיתי גם, שביהדות בעצם, על כל דבר אתה יכול למצוא מקור הפוך, כמעט. ברגע, הרבה דברים. למצוא שלא היא מורה, הוא דיפש. גם זה יכול להיות. גם זה אפשר למצוא איפה שכם. יש פסוק. בורא רע, יש פסוק, בורא רע. כאילו הוא לא רע, הוא בורא את הרע. אוקיי. אז תלוי איך מסדרים את זה. אוקיי, אז מה? בסדר, בסדר, אפשר למצוא כמה שרוצים. כן. עכשיו... אז איזה טענות יש מול העולמות העליונים? מול העולמות העליונים? אז ארבע טענות. נגיד שמישהו אומר לך, הנשמה שלך סוברת. אז יש ארבע טענות. טענה אחת... האינטואיטיבית. מה אכפת לי? לא, מי אמר? מי אמר? מה ארבע אכפת לי? מי אמר שזה נכון בכלל? כן. מי אמר שזה נכון? וזה אולי לא. טענה שנייה, מי אמר שאני צריך להתחשב בזה? נכון. דבר שלישי, אולי נכון שזה עושה דבר רע בעולמות העליונים, אבל אולי יש בעולמות העליונים, עוד יותר עליונים נגיד. או עליונים אחרים. אחרים שכן עושה טוב. אולי כשהנשמה שלי סובלת, הנשמה של הנשמה שלי נהנית. הרי לא פגשת את הנשמה, וגם לא פגשת את הנשמה של הנשמה. כאילו אם אתה אומר לי, הנשמה שלך סובלת, אני אומר לך, מה, אתה לא יודע שהנשמה של הנשמה נהנית? מה זאת אומרת? איך אתה אומר שהיא נהנית? איך אתה אומר שהיא סובלת? כתוב, לא, אז גם אני כתוב, יש לי ספר אחר שכתוב אחרת. מה, כאילו, תאבס? הטענה הרביעית, זה שאתה אומר שהנשמה סובלת, אולי זה לא נכון. אולי אתה חושב שהיא סובלת, אבל היא לא סובלת? לא, אולי באמת סובלת, אבל זה טוב שהיא סובלת. כי להגיד אולי היא לא סובלת, זה הטענה השנייה, זה הטענה הראשונה. הראשונה מי אמר, אולי היא לא סובלת? מי אמר אולי לא סובלת, אז מה אם היא סובלת? אולי לא רק סובלת, אלא גם לא סובלת, נהנית. ורבית, אולי סובלת זה טוב, אולי סובלת זה לא משנה. אולי, והנה עוד טענה, אולי היא סובלת בכל מקרה. אז זה יכול להיות. אולי בכל מקרה היא סובלת. כי מה האמת? שהיא בכל מקרה סובלת. עצם יש את הקיים, היא סובלת. זה עוד סוג של טענה. זה בעצם הטענה שאומרת שזה לא משנה שהיא סובלת. זה גם הטענה שאומרת שאני לא צריך להתחשב בזה כי זה לא משנה. הטענות קשורות גם אחת לשנייה. מכל טענה אתה יכול להגיע לשאר. הטענות מחזקות. אוקיי, עכשיו לא הורד להיות אצלי. איך זה מסתדר אצלי? איפה הטענות האלה אצלי? הטענות האלה אצלך. נגיד, אני אומר לך, אם אתה לא תבין... למה אתה אוהב לאכול גלידה, שוקולד ולא גלידה בננה? מה שיקרה לך, שאתה עכשיו תפחד מהסון טרה. מה זאת אומרת? אוקיי, אז איפה זה אצלי? אחד, מה השאלה הראשונה? שאלה הראשונה, מי אמר? מי אמר? אז מי אמר, אז אתה יכול לעוד לו בהיגיון. בוא תראה. מה זה מי אמר? אין אני אראה לך. אני אראה לך. שאלה שנייה,
מה אכפת לי? אכפת לי, אני חי את החיים שלי. אוקיי. אז באמת, אם אכפת לך, שלא אכפת לך. נכון. תבחר. נכון. שלוש. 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 אולי, אולי... אולי זה שאני לא יודע למה אני רוצה לאכול גלידת שוקולד ולא בננה, נכון שזה גורם לי נזק שבגלל זה אני מפחד מפגעי טבע, אבל אולי בזכות זה גם קוראים לי דברים טובים. מה התשובה שלי? כן, באמת, באמת יכול להיות, באמת יש בזה יתרונות. נכון, יש בזה גם יתרונות. יש בזה יתרונות גם כן. נכון. מה הטענה הרביעית? אולי זה שאני שורם בפגעי טבע זה בכלל טוב. נכון, זה גם טוב. נכון, גם זה טוב. זה גם טוב. אה, זה גם טוב. בסדר, עכשיו תבחר, אז מה לעשות? מה שאתה רוצה. זה הכל. מה אתה אומר? אני רוצה... רק כמה דברים פשוטים. כן. עוד התייחסות. אוקיי. מה שאני חושב שאני מבין, ש... בבחינה, מבחינה יחסית, כן יש איזה העדפה. כי זה כמו ללכת לרופא. איפה העדפה? ממה? העדפה להאמין. מה היתרונות שיש בלהאמין להנחות לעשות? גם את זה שאני... זה נותן לך ריגוש. תראה, מה היתרונות של מי שדתי על פני לפניי? לא, אני אומר על פני כל השאלות נגיד. אוקיי. יש איזה... כאילו, מבחינה מוחלטת, באמת זה לא ברור שיש איזה יתרון. יש איזה יתרון לדעת. נגיד על השיטה שלך, לעומת השיטה שלך, נגיד. שאני עושה השוואה. אז באופן יחסי, באופן יחסי, אז יכול להיות שיש יתרון לדעת. בבית מסוים, תמיד יש יתרון גם למשהו אחר. זה כמו לשאול מה היתרון בלהיות אתה ולא אני. זה בעצם אותו שאלה. כמו לשאול מה היתרון בלהיות כיסא ולא בן אדם. זה כמו לשאול מה היתרון בלהיות בן אדם ולא אלוהים. נכון, יש יתרון גם בלהיות בן אדם. אמת, בצד האמת, יש יתרון להיות עבד ולא מלך. גם, יש, גם בעבד יש לו יתרון שאין לה מלך. נכון. אני מוכר מוצר אחר, אז תגיד, אז מה זה משנה? נכון? כן. קודם כל, אם הבנת שזה לא משנה, אז הפכת להיות מלך. אם תגיד, וואלה, מה, גם להיות עבד או מלך זה בסוף יש יתרונות וחסרונות? אם באמת הבנת את זה, אז נהיית מלך, אולי נהיית עבד. כאילו, כבר זה לא משנה, זה כבר לא משנה לך אם אתה עבד או מלך. עכשיו, אבל דבר נוסף, אני מוכר לך משהו אחר, אני מוכר לך את המקום שאתה יכול להיות עבד, אתה יכול להיות מלך, אתה בכל מקרה הכל. אני גם לא באמת נותן לך הבנה, אני נותן לך חוויה, סליחה, אני נותן לך בסוף חוויה. לא אומר לך מה להיות. כן, אני כאילו מסביר לך מה עובר עליך, ואז אתה חווה אחרת את מה שעובר עליך. כן. יש לזה גם חסרונות שאתה מבין מה עובר עליך. כן. כי אני עשיתי השוואה, נגיד, בן אדם רגיל שאולך לרופא. זה אחד המשלים הנפוצים בידת. מול בן אדם שחושב שהוא בריא ולא הולך לרופא. מה עדיף? להיות חולה סרטן, לא לדעת שאתה חולה סרטן, ויום אחד למות ממחלת הסרטן, בלי שקודם לדעת שאתה חולה סרטן, או להיות חולה סרטן, לדעת שאתה חולה סרטן, ללכת לרופא, הוא יאריך לך את החיים בעוד כמה שנים, ואחר כך תמות. מה עדיף? יש כאלה שיגידו, מה זאת אומרת? עדיף לי לדעת שאני חולה סרטן, ללכת לרופא, לעבור את הטיפולים, לעבור את הסבל, ולמות אחר כך יותר מאוחר. ומישהו יגיד, לא, אם אני חולה סרטן, לא רוצה לדעת על זה. מקסימום יום אחד אני אמות, יום אחד, שלושה ימים אני מת, לא ידעו, הייתה מחלה לא ידועה, וזהו. זה הכל, בכל מקרה צריך למות, זה למות קודם. רק שלא ידעתי שאני חולה. כן. זה דומה. יכול להיות עוד צדדים, אולי יש לי מחלת סרטן, ואני לא יודע, ואולי אם אני לא אלך לרופא, אולי בכלל תתרפא מעצמה. אם אני אלך לרופא, עכשיו אני כבר יודע שאני חולה, והיא לא תתרפא מעצמה. אולי בכלל זה יותר טוב למות מסרטן.
אולי בכלל יותר טוב שאני לא אבדו, כי ללכת לרופא זה גרוע. כי אם אני אלך לרופא, הרופא יאריך את חיי. ולהאריך את חיי זה לא טוב. אז אולי יותר טוב שאני לא ידע, כדי לא ללכת לרופא, כדי שהוא לא יאריך את חיי. כי אולי יותר טוב למות בכלל. ומה האמת? יש אמת. מה שהאמת? זה שורש הוויכוח, לא? מה? שורש ה... לי אין שום ויכוח. אני מבחינתי, כל מה שיש זה יחסי, אני לי אין שום ויכוח. כל מה שיש זה יחסי, מבית מסוים זה נכון, מבית מסוים זה נכון. מה האמת? מחוץ ליש ואין. כל היום מדברים בשם אלוקים. כאילו, אני במעשה שלי חשבתי, מי שמדבר בשם אלוהים זה המוחלט. מי שלא מדבר בשם אלוהים, זה היחסי. כך הייתה יום עכשיו בסיסית, עד שבאתי אליך. אני מבחינתי, כל מה שאתה מבין אי פעם בשכל הוא יחסי. לא אכפת לי איך אתה קורא לו אלוהים, השכל, האגו, הרצון. מישהו יכול להגיד, הרצון שלי יותר חשוב מאלוהים. מישהו יכול להגיד, לא, אלוהים יותר חשוב מהרצון שלי. מישהו יכול להגיד, לא, שניהם לא חשובים. תקנת העולם חשובה יותר מאלוהים ומהרצון. מישהו יגיד, לא, הרגע הזה יותר חשוב. מישהו יגיד, לא, הרגע הבא יותר חשוב. אבל זה לא משנה. בסוף זה הכל משחק של רעיונות יחסיים. אף אחד מהם הוא לא אבסולוטי ב-100%. כי זה הכל... אם זה בשם אלוהים, אז... אבל אלוהים... אם זה לא אבסולוטי אלוהים, אז מה אבסולוטי? אולי אין אבסולוטי. דוגמה. אלוהים אמר... דוגמה, בוא נעשה באנלוגיה. אלוהים אמר שאל תעשה. אחד, מי אמר שהוא אמר לא לעשות? שתיים, אז מה אם הוא אמר לא לעשות? שלוש, אולי הוא גם אמר לי כן לעשות? ארבע, אולי יותר טוב שאני עושה את מה שהוא אמר לי לא לעשות? זה בדיוק אותו דבר. כמו עולמות העליונים, אותו דבר. איך אתה נוסע היום בשבת? אבל אלוהים אמר לא ניסוע. אחד, מי אמר שהוא אמר? שתיים, מי אמר שאמור לאכפת לי מה הוא אמר? שלוש, מי אמר שהוא אמר רק את זה? הוא אמר עוד דברים, הוא גם אמר לי כן ניסוע. ארבע, מי אמר שזה שהוא אמר לי לא ניסוע ואני עושה הפוך וזה נגרם לי נזק שזה רע? אולי זה טוב בכלל. אולי אלוהים אמר לי לא ניסוע כדי שאני אעשה הפוך וזה בכלל משמח אותו שאני עושה הפוך. בדרך כלל אפשר גם למצוא בזה היגיון, כי אלוהים רצה לגלות את מלכותו, והוא רצה להוכיח שהוא יכול לברוא ישות שתתנגד לו, לכן הוא נתן את התורה כדי שהוא יוכיח לעצמו, אתם רואים למלאכים, הנה הוא מתנגד לי, זה אלוהים. פה גיליתי את מלכותי שאני יכול לברוא אלוהים כמוני שיתנגד לי. ואם מישהו שומע לאלוהים, אז אלוהים אומר, תראה איזה אפס אני, לא מצליח לשכנע מישהו לעשות הפוך מה שאני מבקש ממנו. אפשר להביא טענות. יש אמת, אפשר לדעת האמת? כן. אם אתה תלך מאיפה באות המחשבות שלך, הן באות מהשכל. אם אתה תבדוק, ומי אמר שכל מה שאני מביא נכון, בעצם אתה לא תדע כלום. ואז אתה תראה את האמת. איך? אם תדע מאיפה המחשבות שלך באות? תראה, כל מה שאנחנו מדברים עכשיו, יש לו הנחת יסוד בסיסית. שזה התפיסה הראשונה. התפיסה שמבדילה בין דבר להיפוכו הראשון. עכשיו, מה שאתה צריך לעשות, לשאול לך, מי אמר בכלל שזה נכון? כאילו, אתה שואל שאלות אחרי שיש לך אמונה בסיסית. קודם כל יש לך אמונה שהחושים שלך נכונים, שהשכל שלך נכון, שהתחושות שלך נכונות, שהמחשבות שלך נכונות. אחר כך אתה שואל שאלות. תראה, המחשבה שלי, אחת אומרת לי ככה. שאלה אחת אומרת לי ככה, מה האמת? גם מי אמר בכלל שהמחשבות נכונות? אולי כל המחשבות הם שקר. אולי שום מחשבה היא לא אמת. לא, אז איפה האמת? אז אתה אומר, רגע, אז מה האמת? שהם אמת או שהם לא אמת? זה לא עוד שאלה. אולי גם זה עצמו, שאתה שואל אם זה אמת או לא אמת, גם זה עצמו לא אמת. איפה האמת? אולי אין אמת. מי אמר שיש אמת בכלל? אם יש אמת. אני יודע איפה יש אמת. אני לא יכול לתפוס אותם. יש אמת ואתה יכול לתפוס אותה. נתתי לך עכשיו את התשובה שאתה רוצה לשמוע. יכולתי להגיד אין אמת ואתה לא יכול לתפוס אותה, ואז איתה בכלל מתייאש. אמרתי, נגיד לו, יש אמת ואתה יכול לתפוס אותה. זה אותו דבר, להגיד אין אמת ואתה לא יכול לתפוס אותה, זה כמו להגיד יש אמת ואתה יכול לתפוס אותה. כי בסופו של דבר אתה תופס כלום. אפשר להגיד, אתה לא יכול לתפוס אותו או כלום. אפשר להגיד, אתה יכול לתפוס אותו או כלום, תתפוס אותו אבל. אני אומר לך שככל שאתה יותר מבין מה עובר לך במוח, אתה בסוף רואה מה האמת במובן של מה עומד מאחורי הכל. אתה כאילו מבין למה חשבתי ככה, למה חשבתי ככה, למה אני חושב ככה, למה אני חושב ככה, למה, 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 למה.